פנגות ושלום מדבר במה אני יכול לעזור? פארק שלום. שלום מדברת. אני כאן ברוטשילד, והפעלתי את האפליקציה שלכם, אבל אני לא מוצא פה חנייה. מה זאת אומרת אתה לא מוצא פה חנייה? אני מחפש חנייה, וכאילו לחצתי על אתה יודע, אני רואה פה כפתור הפעלת חנייה, אבל אין פה מקום. אוקיי, אנחנו לא מוצאים חניות. האפליקציה שלנו היא רק גובה על החנייה. היא רק גובה על החנייה, אבל אני צריך למצוא את החנייה? לנו משהו שמוצא חניות. ממש לא. זה לא כזה שימושי, זה כמו לא יודע, זה כמו שאפליקציית היכרויות לא תמצא לך בחורה, ורק תיתן לך לשלם על הדייט איתה. אני לא יודעת, אין לי איך לעזור לך, אני לא... רגע, אבל מה אני צריך? כאילו, שפת כביש בצבע כחול לבן, זה מה שאני צריך? כן. מצאתי כזה, אבל יש כבר אוטו שם. כן, אני בהחלט מבינה, אבל זה לא משהו שאנחנו אחראים עליו ויכולים לעזור לך בזה. נו, אז מה אני אעשה? תגידי, אם אני משאיר פה את האוטו והולך, אז כאילו אפשר עם המכשיר לשלם על אגרה? לא. וואי. מה אני אעשה? איך מוצאים מקום חניה? תעשי טובה. יש אפליקציה שמוצאת חניה. יש אפליקציה שמוצאת חניות פנויות. תודה רבה. תודה רבה, יום טוב.